יש משהו חשוב שצריך לדבר עליו, וזה נקרא תיאום ציפיות. כשבן אדם מגיע להשתלת שיער, הוא כבר ראה תמונות בגיל 16, הוא ראה תמונות של מישהו שעשה השתלה, והוא רוצה כזה. לא משנה שאותו מטופל יכול להיות שאין לו שערה אחת על הראש, כן? והוא לא דומה למקרה של הבחור שעשה השתלה, אבל הוא רוצה כזה, זה התיאום ציפיות שלו. עכשיו, זה חשוב לדבר על זה. השתלת שיער היא רק ההתחלה של הדרך שאתה עושה על מנת שהשיער שלך יהיה כמו שצריך. כלומר, זה רק ההתחלה לשיפור המראה, אתה בא לשפר עמדות. ברגע שאתה נצמד לפרוטוקול, זאת אומרת, אתה לוקח פרופסיה, ומינוקסדין, ו-IPRF, ואין לך כל מיני בעיות של עודף חסקסים, או כל מיני סוגים של בעיות אור למיניהם, ואתה לא מטפל בהם, והכל בסדר, אתה תגיע למקסימליות התוצאה שאתה יכול להגיע אליה ביחס אליך, לא ביחס לאותו בחור שעשה שראית בתמונה. למה חשוב לדבר על זה? ככה הוא מגיע להיות מרוצה הרבה יותר מהתוצאה שלו. למה? כי בעצם הוא יודע שהוא הגיע למקסימום היכולת עבורו. הוא לא משווה את עצמו למישהו אחר שעשה השתלה. למה זה חשוב? כי ככה בעצם לא רק שאנחנו עושים השתלה, אלא ככה זה משפר גם את ההרגשה שלנו, ובסוף גם את התוצאה שלנו. בהצלחה.